אז שלום כולם, כאן ארתר 2 והיום אני אראה לכם איך לצייר דג הבונפרה כזה, חמוד. אז כן, אתם לוקחים צבע צהוב ואתם עושים מין עיגול כזה, ככה. עכשיו אתם לוקחים צבע שחור ועושים נקודה פה ונקודה פה. אתם לוקחים צבע תכלת מוזר, כן, כזה תכלת, ועושים ככה. כן, אז אנחנו עושים ככה, ואז אתם לוקחים שוב את הצבע השחור ועושים את הפה הזה של דג, והנה יש לכם דג הבונפחה חמוד. אתם יכולים גם לשנות אותו, לעשות מה שאתם רוצים. כן, זה היה המדריך להיום, ויאללה ביי אנשים!